כן, אנחנו נמצאים פה פרשת כי תישא. אנחנו נמצאים בחודש אדר ראשון, פורים קטן, מה שקוראים, י"ד באדר. פרשת כי תישא כוללת הרבה נושאים. פותחת בנושא של מחצית השקל, רש"י אומר, זה ייתנו, הראה לו כמין מטבע של אש. ומשקלה מחצית השקל ואמר לו, כזה ייתנו. הקושיה כאן מפורסמת. מה התקשה משה רבנו במחצית השקל שהיה הקדוש ברוך הוא צריך להראות לו מטבע של אש? תחת כיסא הכבוד כתוב. יש לו שם מטבעות. הקדוש ברוך הוא מחביא מטבעות מתחת לכיסא. מה זה? משה רבנו לא יודע מה זה מטבע. צריך להראות לו. גם כן כתוב פה כמה זה בדיוק. מחצית השקל כתוב 20 גרה השקל. מחצית השקל זה 10 גרה. יש לך את המשקל, הכל ידוע. גם כן בכלל כל העניין של הכפרה בזה, איש כופר נפשו להשם, בפקוד אותה, זה כפרה. כתוב שם מיד אחרי זה מצווה של הכיור. לעשות כיור כדי ליטול ידיים. שכהנים נכנסים, שיתלו את ידיהם, רחצו אהובנם את ידיהם ודרגיהם. וחצו מים ולא ימותו. טוב. מיד אחרי זה, כן, לכאורה אין קשר פה בין הדברים. מיד אחרי כן, ואתה קח לך בסמים ראש מור דרור 500, כנמון בסם, מחצתו 50 ו-200, וכנבוסר 50 ו-200. קידה 500. יש פה כמה מינים של בסמים. הגמרא אומרת כידוע מסכת חולין, שראש הבשמים, ואתה קח לך בסמים ראש מור דרור, אומרת הגמרא מרדכי מן התורה מנין, שנאמר מור דרור, והתרגום של מור דרור זה מרד דחיה. המילה מרדכי שורשה בפרשת כי תישא, בעניין הזה של ראש הבשמים. קח לך בסמים, ראש הבשמים, מרדכי. האריזה העריך להסביר פה את הקטע הזה, מה הבשמים האלו, למה 500, כנמון בסם מחציתו 50 ו-200. מה זה הכוונה מחציתו? תגיד 50 ו-200, מה זה מחציתו? זה כמות, 50 ו-200. אז חז"ל למדו שהכוונה מחצית הבאתו תהיה 50 ו-200, נמצא כולו 500, כמו שהוא מור דרור. כן, למה נאמר בו חצאין? גזרת הכתוב להביא חצאין. כלומר, צריך להביא פעמיים, 250 ועוד 250, מה נפקא מינה? זה יצא 500. אומר שזה קצת יותר, כי כל פעם שעושים 250 יש עוד טיפה, הטיפה הזאת היא מתווספת, זה החשבון. על כל פנים, זה צריך ביאור. 250, הראשון בא 500 במכה. השני, כנמון בסם, בא 250, קנה בוסם, זה דרגה אחת נחותה יותר, 250. האריז"ל אומר שזה רומז, זה כל מיני שמות אלוקים, בכל מיני צירופים, לא מבין בזה, אבל יש איזה עניין פה. מה עושים עם כל הבשמים האלו? מה עושים? מוסיפים לזה שמן זיתים, ועשית אותו שמן, משחת קודש, רוקח, מרקחת, מעשר רוקח, שמן משחת קודש יהיה. משכת בו את אוהל מועד, את ארון העדות, את השולחן, את כל כליו, את המנורה, את כליה, מזבח הקטורת, מזבח העולה, כל כליו, כיור, כנור, קידשת אותם, והיו קודש קדשים. כל הנוגע בהם מקדש. מה שמים על זה?
לא שמים את המקל של משה רבנו, את המטה של משה רבנו, ולא את הגרטל של הבבא סאלי, ולא אני יודע מה, אלא מה, לוקחים שמן, שמים קצת בשמים, יש לזה ריח טוב, זה נשמע טוב, זה מריח טוב, שמים את זה על המזבח, על המנורה, על כל הכלים, כל זה, ומה זה נהיה? קודש קודשים. פלא. ובני ישראל תדבר לאמור שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם. וכולי. אנחנו רואים בהמשך הפרשות, מסופר שהבאה, מסופר על המצווה לקחת את השמן הזה, לא סתם, לא רק למשכן, השמן הזה יש לו מטרה נוספת, למשוח בו את הכהן גדול, משכו בו את אהרון הכהן. גם אצלנו בפרשה זה כתוב, ואת אהרון ואת בניו תמשח וקידשת אותם לכהן לי. אהרון ובניו, וממילא כל הכהנים הבאים אחריהם, הם קדושים על ידי שמן המשחה. זה מה שמקדש אותם. אם ניקח דוגמה, אחרי שמשכו, כל הכהנים הם קדושים, לא צריך למשוח, חוץ מאת הכהן גדול. אבל את אהרון ובניו משכו, וזה נמשך, כן? פרשת אמור למשל, שם נמצאים הדינים של הכהן. ודרך אגב, מתי קוראים פרשת אמור? סמוך לאיזה חג? ל"ג בעומר. תמיד זה בא עם ל"ג בעומר, פרשת אמור. פרשת כי תישא תמיד בא עם פורים, או קטן או רגיל. אבל זה כי תישא קשור לפורים, ואמור קשור לל"ג בעומר. מה הקשר בין פורים לל"ג בעומר? יש איזה קשר? בשולחן ערוך כתוב שכן. בשולחן ערוך כתוב שבאותו יום שיצא פורים יצא ל"ג בעומר. וסימנך פלג. פלג לשונה. פלג, פורים ל"ג. זה סימן. תמיד שיוצא פורים יהיה ל"ג בעומר אותו יום בשבוע. מה השייכות? רגיל. הם בדרך כלל אותו דבר, כן. איזה פורים? פורים, הרגיל. פורים הרגיל יוצא אותו יום ל"ג בעומר. מה השייכות? שם רשב"י. נו, נכון ששמחים הרבה בתוך המערה כתוב שיש יום כיפור, ובחוץ יש שמחת תורה. שמחים מאוד. נמשכת. נו, יש קשר. אז הנה, שם בפרשת אמור מדבר על דיני הכהנים. כהן, כמה שהוא חשוב, אז יש לו יותר איסורים, כן? למשל, שם מדבר על הכהן, קדושים יהיו לאלוהים, היו קודש, אישה וחללה, לא ייקח או אישה גושה. והכהן הגדול מאחיו, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, אז מה? את ראשו לא יפרע ובגדיו לא יפרום, ועל כל נפשות מת לא יבוא. ואביו ולאמו לא יטמא, ומן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוהיו. כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו, אני אדוני. אומר רש"י, אינו הולך אחר המיטה. אבא שלו מת בר מינן, בן שלו מת בר מינן, לא יוצא. שכהן גדול מקריב עונן. לא רק זה. אומר רש"י, אפילו שהוא עונן, ממשיך לעבוד. מן המקדש לא יצא, זה בא לומר,
ממשיך לעבוד. וכן משמעו, אף אם מתו אביו ואמו, אינו צריך לצאת מהמקדש, אלא עובד עבודה. ולא יחלל את המקדש. מה הכוונה? שאינו מחלל בכך את העבודה. כלומר, כהן אדיוט שיעבוד כשהוא אבל, מחלל את העבודה. אבל כהן גדול לא מחלל את העבודה. אנחנו יודעים שהיום הראשון שהתחילו לעבוד הכהנים, זה היה ראש חודש ניסן. לפני זה משה היה כהן גדול, בימי המילואים, כמו עכשיו בחודש אדר. בראש חודש ניסן התחילו בעצמם לעבוד. אותו יום מתו שני בניו. ושם היה את כל הסיפור שמשה רבנו ראה, דרוש דורש משה, תסרי חטא דרוש דורש משה, והנה סורה, וקצוף משה. למה הוא קצף? למה לא אכלו? אז אהרון אמר לו, היטב בעיני השם, ותקראנה אותי כאלה. בכל זאת כתוב שם, וידום אהרון, שחז"ל אומרים שביום שמתו בניו, שני בניו, הוא בעצם היה דומם. לא טען טענות, לא שאל שאלות, לא כלום. קצת צריכים להבין, לכאורה, את הניסיון הנורא הזה. הפתיחה הזו של המשכן, כל דבר צריך שיהיה סימן טוב, כדי שיהיה מזל טוב. פתיחה של המקדש מתחיל בכזה אסון של מיתת שני בנים. וחז"ל אומרים שמה כתוב שמשה רבנו חשב, אמר, ראיתי בעצם שבניך גדולים ממני וממך. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר, שלקח דווקא. הקדוש ברוך הוא בחר בהם, כן? כתוב שמה, פרשת שמיני, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם. ויאמר משה אל אהרון, מה הדבר הראשון שקורה? ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר אדוני לאמור, בקרובי יקדש ועל פני עולם יכבד וידום אהרון. זה הפסוק הנורא. אומר רש"י, הוא אשר דיבר, היכן דיבר? ונעדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי. הקדוש ברוך הוא אמר, אני אקדש במקום הזה. אל תקרא בכבודי אלא במכובדיי. אמר לו משה לאהרון, אהרון, אחי, יודע הייתי שהתקדש הבית במיודעיו של מקום, הייתי סבור אובי ובך. עכשיו רואה אני שהם גדולים ממני וממך. שהתקדש המקום בזכותם. וידום אהרון, קיבל שכר שתיקתו. מה קיבל? שנתייחד עמו הדיבור, לבדו. עד עכשיו הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה. שמשה ידבר איתו. פה כתוב מיד, וידבר אדוני אל אהרון לאמור. יין ושחר אל תשת. אתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו, חוקת עולם לדורותיכם. מה למדו חכמים מזה? שהם נכנסו שטויי יין. למה אמר לו יין ושחר אל תשת? לא צריך, אסור לשתות. משמע שהם שתו. טוב, להסביר את כל זה. רבותינו הקדושים, כידוע מלמדים אותנו מסכת ברכות, וגם בזוהר הקדוש, באריכות, ששמן, כתוב בגמרא בברכות, בסוף ברכות, אומרת הגמרא, שהרואה שמן זית בחלום, יצפה למאור חוכמה, מאור תורה. הגמרא אומרת, כשאדם מתפלל, רוצה להחכים ידרים וסימנך, מנורה בדרום. עוד הרבה, כתוב, ייקח לך אישה חכמה, ששם היה תקוע, שזה היה מקום של השמן, שמקום שרגילים בשמן, אז יש חוכמה, וכן הלאה.
שמן זית, סמל לחוכמה. מה פירוש חוכמה? מנורה. מנורה בדרום, סימן של חוכמה. מה זה החוכמה? אז בזוהר כתוב שידוע, חוכמה זה הספירה הראשונה, מתחת לכתר, הספירה הראשונה זה חוכמה. אז כתוב בזוהר שחוכמה זה כנגד קודש. יש מקומות בתורה שכתוב קודש, יש מקומות שכתוב טהור. יש הבדל בין קודש לטהור. הקודש, אומר הזוהר, זה חוכמה. אז טהור זה בינה. טוב, מה זה? עכשיו, חוכמה זה כנגד עולם האצילות. אז בינה זה עולם למטה מזה. וכן הלאה. אז עולם האצילות נקרא חוכמה. מה נאמר על עולם האצילות? נאמר עליו, לא יגורך רע. בעולם האצילות אין רע. מתחת לעולם האצילות, כל העולמות יש בהם קצת רע. הולך ונהיה יותר רע, מעורב. בן איש חי מדבר על זה הרבה בספר בן יהוידע. כל מיני גמרות, הוא מסביר על פי זה. אריז"ל אומר, עולם העשייה רובו רע. עולם למעלה מזה, חצי חצי. העולם למעלה מזה, פחות, יותר טוב מרע. העולם הבריאה. העולם האצילות, כולו טוב. איך כולו טוב? זה נדע לעתיד לבוא. הטוב והמטיב, אומרת הגמרא בפסחים, שלעתיד לבוא נאמר הטוב והמטיב. על מה נאמר הטוב והמטיב מסביר הצלח שם? על כל מה שאמרנו דיין האמת בעולם הזה, שראינו את זה כרע, לעתיד לבוא נקרא לזה הטוב והמטיב. לא היה רע כלל. אולי הסיפור של פורים הוא בעצם דוגמה לכך. כי הסיפור של פורים מתחיל עם הסעודה הגדולה שעשה אחשוורוש. ובסעודה הזו כביכול היה חטא גדול שעל זה נגזרה גזרה. אבל אפילו באותו חטא שעשו, באותו זמן שהם חטאו, נגזרה גזרה על ושתי, והרגו אותה. אז כבר פה יש טוב. הפלא ופלא. בשעה שיהודי עושה עבירה, כבר מכינים לו את התרופה למכה. האמת היא שהחתם סופר כותב, וזה באמת חובת הלבבות בשער התשובה, הוא מביא את זה, שחובת הלבבות כותב בשער התשובה פרק ח' שיש פעמים שאדם עושה עבירה והיא גדולה יותר מכל הזכויות שעשה בימיו. ויש אדם שעושה מצוות כל ימיו, והם יותר גרועים מהרשע שעושה עבירות כל ימיו. חובת הלבבות, נקרא לך, לא? לא צריך להאמין. הוא מדוגמה. הוא מדוגמה. פרשת השבוע. הוא לא מביא את פרשת שבוע, אבל החתם סופר מביא. הנה, שער תשובה, חובת הלבבות, אומר כך. הוא מדבר על בעל תשובה, איך עושה תשובה, כן? כמובן, קודם כל, מה זה תשובה? מבקש תמיד מחילה, נחלה מבושתו מהבורא, נכנס בליבו מורא מעונשו, נשברה נפשו, נחנש, וכו'. הוא כנוע. יוצא שחטאו סיבה לכניעתו, והשתדלותו לפרוע חובות הבורא, ולא יתגאה במאומה ממעשיו הטובים. ולא ירבה בעיניו ולא יתפאר בו, וישמר בשארית ימיו מן המכשול. חוטא זה הוא שיש לו יתרון על הצדיק, שלא חטא, החטא הוא והדומה לו. כי הצדיק לא ייכנע כניעת השם שזכרנו. ואין לנו בטוחים בו שלא יתגאה ויגבה ליבו וירום במעשיו. וכבר נאמר, הוא לא אומר איפה, הוא אומר נאמר, כי יש חטא
שמועיל לשווא יותר מכל צדקות הצדיק. יש חטא שמביא את האדם שיגיע לדרגה גבוהה על ידי התשובה שהוא עושה, יותר מכל הצדקות הצדיק. כמה הצדקות הביאו אותו? הביאו אותו, אבל החוטא הגיע יותר גבוה. ויש צדקה ש... נכון? נכון. ויש צדקה שמצזקת לצדיק, כלומר יש זכות, מצווה, שעושה הצדיק, שהיא מזקת לו יותר מכל החטאות של השווא. איך? כשיפנה ליבו מן הכניעה ודבק בגאות ואהבת השבח, כמו שאמר אחד מן הצדיקים לתלמידיו, אילו לא היה לכם עוון, הייתי מפחד עליכם ממשהו גדול מן העוון. אמרו לו, מה גדול מן העוון? אמר להם, הגאות וכו'. זה דברי החובת הלבבות. מה אומר על זה רבנו החתם סופר בפרשת בהר? הוא כותב את הלשון שרבנו בך בחובת הלבבות קצת שונה. כי לפעמים מועיל לצדיק, ככה הוא מעתיק את זה, כי לפעמים מועיל לצדיק עבירה אחת שעשה, יותר מכל מצוותיו שעשה כל ימיו. למה? שעל ידי אותו החטא קונה כניעה ושפלות בעצמו. וזהו, וכי תשיג יד גר ותושב, היצע הרע, וכו', מפרש את הפסוק. והרמז באהרון. איפה ראינו את זה? אצל אהרון. כתיב תורת אמת הייתה בפיו, כי קנה כניעה בנפשו על ידי מעשה העגל. וזהו אמת, ראשי תיבות, אפר, מה, תולעת, שהם 3 בחינות כניעה שהזכירו חז"ל, ועל דרך זה יפורש פסוק וכו'. אז רבנו החתם סופר אומר, ככה בדרך אגב, הוא מסביר לנו את כל הפרשה כתיסה, בקטע הקטנצ'יק הזה שהוא אומר, למה בעצם אהרון נבחר לשרת את הקדוש ברוך הוא בבית המקדש, בקודש הקודשים, לכפר על עם ישראל? מי הוא? לכאורה, כן? הוא עשה את העגל. ומשה כעס עליו מאוד. וגם השם כעס עליו מאוד. ואיך ערף השם? והרום מאוד להשמידו. לולא ומשה התפלל בעדו. ואז מתו 2 בניו, חז"ל אומרים. אחת הסיבות שמתו בניו, בגלל החטא הזה. אז החטא הזה, כמובן זה, אנחנו לא מבינים מה החטא, אסור לנו לדבר על אהרון, אבל על כל פנים, התענף השם מאוד להשמידו, כתוב. אז היה פה כביכול חטא. אז מה פתאום הוא נבחר? ורש"י כותב שמה שהיה בוש. אהרון היה בוש להתקרב למזבח, ואמר לו, קרב אל המזבח, ועשה את חטאתך, וכפר בעדך ובעד העם. למה כפר בעדך? יש מה לכפר. אז מה זה? אז הוא ראוי לעשות את העניין? אלא כן. הקדוש ברוך הוא דווקא רצה שהאהרון יגיע להרגשה שחטא, כדי שייכנע עוד יותר ממה שהיה כנוע לפני כן. אהרון היה כל כולו כניעה, כל כולו מידות טובות. אבל היה צריך להגיע לדרגת אמת. תורת אמת הייתה בפיהו. מה זה תורת אמת? לא רק מה. לפני זה אהרון כתוב עליו ונחנו מה. עוד לפני העגל. אבל הקדוש ברוך הוא רצה את דרגת אמת. אמת זה גם אפר, זה גם מה, גם תולעת. כן? אומר החתם סופר, תורת אמת הייתה בפיהו. והעוולה לא מצא בשפתיו. וכו'. איך זכה לזה? בתורת אמת. תורת אמת זוכים על ידי כניעה, על ידי ענווה, כמו הלל הזקן, שחז"ל אומרים, שזכה, שנפסקה ההלכה כמוהו, כי ענוונתן היה, ובית הלל הענבים היו, מקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. יכול להיות שבית שמאי היו מחודדים יותר, הגמרא אומרת, היו יותר מחודדים, אבל זה לא תורת אמת, אמת לאמיתה. אמת לאמיתה זה תלוי במידות. אז איך מגיעים למידות האלו? איך מגיעים למידות טובות? מי שיש לו קופה של שרצים מאחריו, הוא יהיה פרנס על הציבור. אז לכן הגמרא אומרת שמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. כי הם מגיעים לדרגות גבוהות בכניעה שלהם. כמובן שזה מדובר במי שבאמת נכנע, ולא אחד שחושב שבגלל שמעלתו גבוהה,
אז ממילא, זה סיבה שהוא עכשיו יתחיל להתגאות, כן? אני בעל תשובה, אז ממילא חטאתי הרבה, אז יש לי עכשיו הרבה סיבות, זה טעות. אסור לומר את הדברים האלה. אסור לומר את הדברים האלה תחת הפסוק. אז לא, כדי שלא יגיע. אז כתוב, ורבי משיב מעוון. אותו פסוק שדיברתי, תורת אמת הייתה בפיו, נאמר ורבי משיב מעוון. למה? למה דווקא אהרון רבי משיב מעוון? כי כל אחד שרואה את המעלה הזו, שבן אדם שלכאורה בעיניים שלנו היה צריך לשים אותו בבית סוהר, והיה צריך להרחיק אותו מהציבור, אבל בעיניים של הקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא נכנע, וכיוון שהוא נבהל מן החטא שלו וכו', ועשה תשובה, הקדוש ברוך הוא בחר בו, אז זה נותן לנו גם כן ללמוד ממנו ורבי משיב מעוון. בכלל הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה שלא היו ראויים מישראל לאותו החטא. לא רק אהרון לא היה ראוי לאותו החטא, ישראל לא היו ראויים לאותו החטא. אומר רש"י, היצר הרע היה רחוק מהם וכו'. אז מה קרה? הקדוש ברוך הוא דחף אותם לחטא הזה. בשביל מה דחף אותם לחטא הזה? כדי ללמד תשובה. כל המעשה הזה שאנחנו כביכול סובלים ממנו עד היום, אנחנו סובלים ממנו, אבל גם אנחנו חיים ממנו. החיים שלנו תלויים בחטא העגל. למה? כי אם לא היינו חוטאים, אז היינו מגיעים למקומות יותר גרועים. לגאווה. זה יותר גרוע. הקדוש ברוך הוא רוצה שתמיד נזכור שעשינו את העגל ועשינו ככה ועשינו, זה תמיד יישאר לנו איזה קנייה שאנחנו לא מושלמים. ותמיד יישאר לנו פחד, או ביום פוקדי. הקנייה הזאת היא לא פחות חשובה מכל דבר אחר שנעשה. לא היה להם בחירה בעגל? לא היה בחירה. כך אומרת הגמרא בעבודה זרה. אז בשביל מה זה? זה תרופה. זה תרופה בשבילנו. שניכנע לפני הבורא, אז יש לנו תמיד את העול הזה שיושב לנו על הראש. השאלה, אם רואים את זה בצורה הזו, כמו שהחתם סופר רואה את זה, שחטא אחד יכול להיות יותר טוב מכל המצוות שנעשה. בתועלת, כמובן, בתועלת, לא בחטא, בתועלת שתצא מזה על ידי התשובה. אז אמרתי שיש כזה מקום, התחלנו להסביר, שיש מקום כזה שנקרא עולם האצילות, שנקרא חוכמה, שנקרא קודש, ושם, קודש הקודשים זה נקרא באמת, ששם באמת לא יגורך רע. עוז וחדווה במקומו, ומה זאת אומרת לא יגורך רע? הכל הטוב והמטיב, זאת אומרת, גם, אז זה מה שאני אומר, אפילו בחטא, אפילו בדבר נורא כמו חטא העגל, יש עובדה, שהרי חטא העגל קיבלנו לוחות שניות, שהגמרא אומרת בבבא קמא, שהברכות הראשוניות היו במידה מסוימת יותר טובות מהראשונות. כי בלוחות שניות יש את האות ט', מה שהם באות זה, לכן כתוב למען ייטב לך. אם היה באות ט' אומרת הגמרא בלוחות ראשונות והם נשברים, אז לא היה טובה בעולם. אז לכן הקדוש ברוך הוא לא כתב את זה בלוחות ראשונות, השאיר את זה ללוחות שניות. הנה, הכל משחק מכור, הקדוש ברוך הוא ידע, הכל היה יישר כוחך ששיברת, אמר לו הקדוש ברוך הוא. פסול לך שני לוחות אבנים ראשונים. אז מה זה כאשר דיברת עם חכמים, יישר כוחך ששיברת? איך יישר כוחך ששיברת? חז"ל אומרים, בספר תשועות חן, אחד מהבעלי החסידות, גדליה משהו, הוא כותב שם, למה שבר משה את הלוחות? נתנו לך את הלוחות לשבור? נתנו לך רשות לשבור? זה מעשה אלוקים המה. הוא אומר, כתוב בגמרא בשבת, שהשובר כלים בחמתו, יהיה בעיניך, כבוד עבודה זרה. נו, אז משה רבנו אמר, רגע, יש פה חטא כזה נורא והיום. עכשיו, איך אני אלמד זכות על עם ישראל? איך אני אתפלל על עם ישראל? איך אני יכול, בכלל, מיד הקדוש ברוך הוא יבוא ויגיד לי, אתה יודע מה, בוא נמחה אותם, ניקח אותך. אז יהיה לי איזה צעד להסכים. מה עשה משה? שבר את הלוחות. אז אין לך עובד עבודה זרה גדול מזה. אין לך כעס גדול מזה. שהאדם לוקח דבר של הקדוש ברוך הוא, קודש קודשים שאין כמוהו, ושובר אותו בידיים שלו. איך זה יכול להיות? אומר הרב, משה רבנו רצה להיות חלק מן החטא. וכשבא הקדוש ברוך הוא והתחיל לדבר איתו, רגע, העם הזה, מה אמר משה? אם תישא חטאתם, ואם אין, מחל הנה מספרך.
מה הקשר? אלא מה? אם אתה קובע שעבודה זרה, צריך למחות. צריך למחוק אותם. אז גם אני עשיתי עבודה זרה, תמחה גם אותי. אז כתוב בספר תפארת שלמה, הוא מביא מהגמרא בראש השנה. משנה אומרת, בפרק ג' משנה ח' אומרת המשנה, שכל החייב בדבר מוציא את המחויב. מי שלא חייב לא מוציא. כל המחויב בדבר מוציא את השני ידי חובה. אומר בשם הבעל שם טוב, שכדי להוציא את השני ידי חובה, מה פירוש להוציא את השני ידי חובה? חייב זה בעצם הפוך מפטור, כן? חייב הכוונה בן אדם רשע, אדם שהוא יצא בדין חייב. איך מוציאים אותו מידי חובתו? מלמדים עליו זכות. אבל מי יכול ללמד זכות? רק מי שבעצמו חייב בדבר. רק מי שיש לו איזה משהו מהחטא הזה, יש לו איזה משהו מזה. לכן, גדול הדור עושה איזה כביכול עבירה לשמה, כדי שגם הוא יהיה כלול בדבר, ויוכל לכפר על הדור, ולא שיהיה מנותק מן הדור. ויסתכל עליהם בגאווה, ככה הוא מביא. אז זה היה אהרון הכהן, מה שעשה. ומה שעשה משה, ואמר לו, יישר כוחך, התורה מסיימת בסוף הפסוק האחרון בתורה, כל היד החזקה שעשה משה לעיני כל ישראל. אומר רש"י, מה זה היד החזקה? מה הוא היה? היה מתאבק? מה היד חזקה? מה מדברים? אומר ששבר את הלוחות. זה היד החזקה שעשה משה. על זה קיבל את הצלש. יישר כוח, הוא לא קיבל שום דבר אחר, יישר כוח. לא אמרו לו יישר כוח שהוציא אותנו ממצרים. אמרו לו יישר כוח ששבר את הלוחות. ובזכות זה קיבלנו לוחות שניות יותר טובות מהראשונות, וקיבלנו את יום הכיפורים, וכל הכפרה שיש לנו היא כתוצאה מזה, וכל ימי התשובה שיש לנו, חודש אלול, כל זה, זה הכל מהתפילות של משה רבנו, זה כל התורה כולה. שבירת הלוחות. ומשה רצה כניעה גדולה גם מעם ישראל, שיבינו את גודל החטא כמובן. ועל ידי זה יקנעו, אז ממילא החטא עצמו יהפוך להיות דבר טוב. כך הוא עשה את זה, על ידי ההפחדה הגדולה הזו שהוא עשה, נכנעו כניעה גדולה, ואז היו ראויים לתשובה, וראויים ללוחות שניות יותר טובות מהראשונות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, פסולת שלהם שלך, פסול לך. הפסולת של הלוחות, קיבל אותם משה רבנו, חז"ל אומרים, ומזה הוא התעשר. הוא הרי לא הלך לאסוף כסף בים סוף. מאיפה הוא הביא לו כסף? מהפסולת של הלוחות שהוא פסל. שלך. הפסולת שלך. זה החוכמה. החוכמה לדעת איך לעשות מפסולת, לעשות כסף מפסולת. לעשות כסף מזפת, מנפט. שאף פעם לא יודעים מה. גם מזה, עושים מזה זהב. איך זה נקרא? זהב שחור. זה הזהב. כמה זה שווה? ליטר אחד, 8 שקל, אני יודע מה. מה זה בסך הכל? זה נפט, זפט. זה מסריח, לא יודע מה זה. מה זה? אבל צריך לדעת לעשות גם מהזפת הזה, צריך לעשות מזה כסף. לעשות מזה עושר. הפסולת שלך. הדבר הכי חכם שבן אדם יכול לעשות בחיים שלו, זה המחשבה שהאסון הגדול שלו, שזה החטא, הוא יביא אותו למקומות שלא יביאו אותו המצוות שלו. זה הדבר הכי טוב שהאדם יכול לעשות לעצמו בחיים. לחשוב שדברים רעים שקרו לו, שהוא עשה, יכולים להביא אותו למקומות שהוא לא חלם עליהם. לא מעודד לחטוא? לא. אמנם, הגאון שואל את השאלה שלך, דיברנו על זה לא מזמן אני חושב, שלכאורה עם בעלי תשובה זה יותר גבוה וכו', אז למה לא לחטוא קצת ונגיע למקום גבוה? אז הגאון שואל את השאלה הזו. אז הגאון עונה, אמנם זה כך, אבל הבעיה היא כוח ההרגל. כוח ההרגל הוא טבע שני. ואז מי אמר שאתה תצליח לצאת מזה? בסדר. זה סיכון. מי שעבר את זה, כן, כמובן הכתב וישוב אין מספיקים בידו, זה דבר כמובן גם כן. אבל
גם אם מי שאמר כתב וישוב, אם ירצה לעשות תשובה, בסופו של דבר הוא יצליח, אומר הרמב"ם. אבל זה כל כך קשה, אז נכון שהוא יגיע לדרגה גבוהה יותר, אבל השאלה אם אדם רוצה להכניס את עצמו לניסיון, שאולי לא יעמוד בו, הכוח ההרגל הוא נורא מאוד. לכן אסור לנו לעשות את זה, זה לא קשור איתנו, אהרון ומשה זה נושא בפני עצמו, אבל הרעיון שאחרי שדבר קרה, אחרי שקרה לבן אדם, ואין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אז ממילא אנחנו לא צריכים לחפש חטאים, יש לנו, בעוונות הרבים יש לנו, רק הבעיה שאנחנו דוחים אותם לצד ואומרים טוב נו, היה. אבל אפשר להפוך את העבירות האלו לעלייה רוחנית שאין כמוה. ובשביל זה נכתבו כל החטאים האלו בתורה. בשביל מה נכתבו? כדי לגרום לנו קנייה, כדי לגרום לנו הרגשה כזו, וכתוצאה מההסתכלות החיובית הזו, זה נקרא הסתכלות חיובית. זאת אומרת, יש דרך להתעלם, פשוט להתעלם מהמציאות, ויש דרך להסתכל על המציאות, לראות אותה, ולראות איך מוציאים ממנה את הטוב. איך להוציא מהנפט הזה זהב. השבתאים היו כאלה, לא? לא מבין בשבתאים, לא יודע עליהם. כן, יש משהו כזה, נכון. אז שוב אנחנו חוזרים למה שפתחנו, העניין של שמן. כתוב שם בתהילים, להציל פנים משמן. זאת אומרת, מה העניין של למשוח שמן על הפרצוף? מה זה עושה? מבריק. שמים על הפנים, אולי נקדים איזה מעשה קטן. היה אדמו"ר אחד, קראו לו רבי יחזקאל מקוזמיר. האדמו"ר הזה היה הולך ברחוב ושומע מאיזה בית אישה בוכה. בית של עשירים, אישה בוכה. אז הוא התקרב לראות מה הסיבה שהיא בוכה, מה קורה. אז הוא שומע את בעלת הבית, אומרת למשרתת שהמשרתת הייתה בוכה. המשרתת קיבלה איזו בשורה רעה, מישהו ממשפחתה נפטר. לקחה את זה מאוד קשה והתחילה לצעוק ולבכות. אז המשרתת מנסה להרגיע אותה. הגברת מנסה להרגיע את המשרתת שלא תבכה. מה היא אומרת לה? היא אומרת לה, אל תבכי בקול רם, וזה את עושה בושות. למה? יחשבו שאני או בעל הבית מרביץ לך או מענה ותענה השרי, אולי אנחנו עושים לך רע, יחשבו שאנחנו פה אנשים רעים. משרתת בוכה, מיד יעלילו עלינו עלילות. לכן, תשתקי, אל תבכי בקול. אז רב חזקאל מקוזמיר אומר שהוא למד מזה מוסר השכל לכל החיים שלו. מה? למה? יפה, יפה מאוד. אומר רב חזקאל, תשמע, כשיהודי דתי, בוא נקרא לזה ככה, יהודי ירא שמיים, הולך ברחוב, והפנים שלו לא צועלות. כמו שהחובת הלבבות אומר, שהצדיק יראתו בליבו וצהלתו על פניו. בלב שלו יכול להיות יראה, יכול להיות פחד מן החטא, יכול להיות כל הדברים, אבל צהלתו על פניו. למה? למה צריך להיות צהלתו על פניו? אתה מייצג את אנשים ששומרים מצוות. אדם ששומר מצוות והוא עצוב, מי רוצה לשמור מצוות? זה צדיק ורע לו. אז מי ירצה להיות? אז מה יגידו? כן, יגידו איזה מין בעל הבית יש לו. הבן אדם מניח תפילין, כן? שומר מצוות, ובורא עולם הוא האדון שלו, הוא מצייר אותו. הוא סובל, מכה אותו כביכול. אז מזה יבוא חילול השם שאין כמוהו. כשבן אדם מתלונן על החיים שלו, איזה תלונה, על אשתו, על המצב, על ארץ ישראל, לא משנה על מה. ברגע שבן אדם מתלונן שלא טוב לו, על מי הוא מתלונן? על הקדוש ברוך הוא. במידה מסוימת, ככה זה נראה. אפילו שאולי הוא מתכוון על המעשים שלו. אבל בסופו של דבר, זה נראה כאילו יש לו בעל הבית לא טוב.
יוצא מזה חילול השם. זו הסיבה שהשמחה היא יסוד היסודות של היהדות. עבדו את השם בשמחה וכו' וכו'. העניין הזה של השמחה, זה לא רק בשביל הבריאות הנפש וכל הדברים האלה, זה עניין של קידוש השם. מה זה קודש? קודש זה הקדוש ברוך הוא, קודש הקודשים. שקודש הקודשים פירושו הטוב שבטוב. אין לו שום רע. לא יגורך רע. אצל הקדוש ברוך הוא אין רע. הכל לטובה. ממילא איך אתה מתהלך ברחוב בתור קדוש, בתור בן אדם מאמין, ואתה מתהלך בצורה כזו שנראה כמו שרע לך. או אתה רואה דברים כדברים רעים. לכן במדבר אנחנו רואים במשך כל הדרך, יותר ממה שהקדוש ברוך הוא הקפיד, נדמה לי, על חטא העגל, הוא הקפיד על חטא המרגלים. זה כתוב בפירוש, כן? זה לא... מה כל כך עם חטא המרגלים? בחרו בחייה של חינם. מה בחינה של חינם? מה חינם? מה? הפחידו אותם. אנשים יצאו ממצרים, רצו להגיע לאמריקה, חשבו יגיע ארץ זבת חלב ודבש, הבטיחו להם. פתאום הם שומעים שיש שם טילים, יש שם איראן, יש שם סוריה, יש לא יודע מה, יש פחד. אז למה ללכת לשם? יותר טוב שער באמריקה. מה ללכת לשם? הקדוש ברוך הוא כעס הרבה יותר ממה שהוא כעס על חטא העגל. למה? כי בחטא העגל, אמנם הם אמרו, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, זה משה האיש לא ידענו מה היה לו, בוא נחפש לנו איזה משהו אחר, איזה אלוה חדש, כביכול. אבל יותר טוב אולי להתכחש לקדוש ברוך הוא, להוריד את הכובע, להוריד את הכיפה, ללכת עם העגילים, יותר טוב מללכת ברחוב עם זקן ועם פרצוף חמוץ. לא טוב לי. הקדוש ברוך הוא לא בשבילי. הוא לא עושה לנו טוב. הוא מזיק לנו. מה? מה רע? הייתי עם איזה קבוצה, הלכנו למערת המכפלה. מהקהילה, יצאנו לשם, מערת המכפלה, עשינו שם תפילה בנץ, היה משהו, גן עדן עלי אדמות. כשיצאנו משם, הלך איתי איזה יהודי אחד. אמר לי, תראה את המדינה הזאת. מה קרה? הנה, אני רואה שוטרים שומרים עליי, חיילים מפה, חיילים משם, לא. הכל דופק, הכל מצוין, הגענו לפה בשלום, הכל בזה, מה הבעיה? אומר, אתה ראית שסגרו שם את החלק הזה של יצחק אבינו? בשביל הערבים, תראה איזו חוצפה. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אני לא הרגשתי ככה, אני הרגשתי הפוך. הארי ז"ל, לא נתנו לו לתרוך פה. הרמב"ן לא יכל להיכנס למקום הזה שאני נכנסתי. הם עמדו בחוץ, כמו חס ושלום מצורעים, עמדו בחוץ, מסתכלים על המקום, נתנים להם איזה מדרגה שם לעמוד, משם היו מתפללים. מי נתן פה בכלל להתקרב, ריבונו של עולם? 2000 שנה לא יכולנו להתקרב לכאן. אתה עדיין מסתכל על מה שיש לך, אתה. אז הרוב רע. אתה חי בעולם העשייה אתה חי. אתה חי בעולם שכולו רע, אתה רק מסתכל, לא טוב פה, לא. יש איזה סיפור על בנו של הרבי מברדיצ'וב, שהלך פעם עם רב משה מסאסוב, והלכו פעם לפדיון שבויים, לאסוף כסף. הרבי הזה, בנו של הרבי מברדיצ'וב, הוא היה בעצמו אדמו"ר. הוא היה גדל כמו שצריך, חלב הדשן. עכשיו הוא מסתובב בכל מיני כפרים, הגיעו לילה, קרח, קור, כפור, מחפשים מקום לישון, אז מישהו נתן להם את המרתף שלו. לא עליכם, מה זה המרתף, מה שהיה שם? עכשיו, קור מוות, אז הדליקו קצת כמה עצים כדי להתחמם. כשהתחיל קצת להיות חם, הוא כבר עלה למיטה, מה שקרה לזה, איזה מזרון שם משהו. אז התחיל קרח, לנזול עליו מהתקרה, קרח נופל עליו. והוא מפונק, וקר לו, ועכשיו גם נופל עליו חתיכות קרח.
אז רב משה מססוב שמע איזה הנחה ממנו, איזה... אמר לו הרבי מססוב, אמר לו, תראה, תגיד לי, על הצד שמאל אתה יכול לשכב? אמר לו, כן. מה, אין לך שם איזה פצע, איזה חבורה, איזה נקע, משהו? אתה יכול לישון על הצד? כן. טוב. על הצד ימין אתה יכול לשכב? אמר לו, כן. מה, אין לך שם נקע, איזה פצע, איזה חבורה, משהו? לא. על הגב? כן. על הבטן? כן. נו, על מה אתה מתלונן? אתה יכול לשכב? תגיד תודה. בוא תסתכל ברגליים שלי מה יש לי אני. בוא תראה את הפצעים, תראה את ה... על מה אתה מתלונן? אלא מה? אז כתוב שם באמת שבסוף גם רב משה מססוב וגם הרבי מפיקוב, זה הבנו של הרבי, קמו והתחילו לרקוד. פתאום הם רואים את המקום הזה ממש כמקום גן העדן. הנה, אין לי פצעים, אין לי כלום. ההוא מסכן כולו, והנה. אתה יכול ללכת בארץ ישראל וכל היום רק להתלונן. במקום לחשוב ש2000 שנה היו מתים ללכת פה, לדרוך פה על האדמה הזו. עם הביצות, ולא יודע מה. היו מוכנים לתת הכל בשביל לבוא לפה. עכשיו שטוב, לא רוצים לבוא. למה? מתפנקים. מתפנקים. חוץ לארץ יש קצת יותר זהב, כביכול. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר? אני לא טוב לכם. הקדוש ברוך הוא כעס על חטא המרגלים, וזה יצא זמן של חורבן בית ראשון ובית שני. החורבן הוא לא על חטא העגל. חטא העגל זה י"ז בתמוז. החורבן זה חטא המרגלים. החורבן הגדול והאמיתי זה החורבן של חילול המקדש. חילול הקודש. חילול השם, שזה בחייה של חינם. הולכים במדבר ואומרים, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים. לא טוב. כשהאדם אומר לא טוב, ולכן כל פעם שישראל התלוננו במדבר, העונש היה מיידי. ותבער בהם אש השם, המתלוננים שם. לא חיכה הקדוש ברוך הוא, משה ילך, יגיד, יתרה, מיד יצא אש ובערה בם. שם קברו את העם. יש דברים שהקדוש ברוך הוא סובל, מוכן לסבול. מאמינים באלוהים אחרים, יותר טוב. תאמין באלוהים אחרים, רק אל תגיד שאני לא טוב. אל תתלונן, אל תעשה אותי רע. כי אצלי הכל טוב. יש הרבה לדבר על זה, אבל צריכים לחזור לעניין. שמן משחת קודש. השמן זה חוכמה. אמנם השמן יוצא מתוך מרירות, יוצא מפרימר, יוצא דיברנו על זה, אני חושב, לא היינו פה שבוע שעבר. על כל פנים, הנושא הזה של השמן, שכמה שנותנים לו מכות, וכמה שהוא נשבר יותר, יוצא ממנו מתיקות יותר, הוא נהיה מתוק. והוא בסוף מאיר, והוא זך. על זה נאמר, שמן וקטורת ישמח לב. יש איזה מדרש, מעניין, חוץ מזה, גם כן כדאי להוסיף אותו, לפני שנחזור לתשובה הזו. מדרש, בויקרא פרשה כ"ו, והכהן הגדול מאחיו, למה נקרא שמו כהן גדול? למה נקרא גדול? כהן ראשי. לא? אז חז"ל אומרים, הוא גדול בחוכמה, בכוח, בנוי, בעושר, בשנים. כהן גדול צריך להיות משהו יפה, משהו חזק, עשיר. מסופר שהיה פעם איזה כהן גדול אחד, שראו אותו חוצב אבנים. אז מלאו לו את המחצב דינרי זהב. הוא צריך להיות עשיר. הוא גם צריך להיות גיבור. כי כתוב שאהרון הכהן הניף את הלוויים, 22,000 ביום אחד, כל הכיוונים. מעלה ומוריד כתוב, נו. 22,000, לא יודע איך הספיק. אז צריך להיות גיבור. מאיפה? מאיפה באה הגבורה הזו?
בסך הכל כהן, הוא לא הלך איך זה נקרא, חדר כושר? הוא לא הרים משקולות, מאיפה בא הכוח הזה? אז אומר המדרש, לכן אתה מוצא בדוד המלך, שהלך להילחם עם גוליית, שדרך אגב זה היה אחרי שכבר משך אותו שמואל. הלך להילחם עם גוליית. אמר לו שאול, לא תוכל ללכת אל הפלישתי הזה להילחם בו, כי נער אתה. אמר לו דוד, רואה היה עבדך להביא בצאן, הוא בא ארי וידו, ונשא שא מהעדר, ויצאתי אחריו והכיתי, והצלתי מפיו. ויקום עליי, והחזקתי בזקנו והכיתי והמיתיו, גם את הארי, גם את הדוב וכעבדך. זה גם היה חמישייה? מה? זה גם היה חמישייה? יכול להיות. לא. ככה, תכף נראה מהמדרש. והיה הפלישתי הערל הזה כאחד מהם. אז אם אני יכול לתפוס אריה בזקן ולקרוע אותו, אז מה הבעיה הערל הזה? אמר לו שאול, מי אמר לך שאתה יכול להרגו? מיד השיבו דוד, השם אשר יצילני מיד הארי מיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. מיד וילבש שאול לדוד מדיו. איך התאים לו? וכתיב בשאול משכמו ומעלה גבוה מכל העם. כיוון שהלבישו בגדיו וראה שעשויים לו, מיד הכניס בו עין הרע. כשראה דוד שהלבין פני שאול, אמר לא אוכל ללכת באלה כי לא ניסיתי, תעזוב אותי, אני לא יודע ללכת בשריון. ויסירם דוד מעליו על המטה. מה לומדים מהמדרש הזה? מה לומדים מהסיפור הזה? אומר המדרש, למטה שאפילו יהיה אדם קצר בגובה, כן? ונתמנה מלך, נעשה ארוך. כל כך למה? שבשעה שנמשך בשמן המשחה, נעשה משובח מכל אהב. אמר דוד, בשמן המשחה שנמשכתי, בו אני שמח. שנאמר, לכן שמח ליבי, ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. מה הכוונה? בן אדם מקבל משרה, מלכות, הוא נהיה יותר גבוה. הוא נהיה יותר חזק. הוא נהיה יותר יפה. מה הכוונה? הכהן הגדול מאחיו. האדם שהופך להיות כהן גדול, זה בן אדם שהוא בעצם גדול מאחיו. בנוי, בכוח, בכל. גם מלך מושכים אותו בשמן המשחה. שמשחה זה אותיות שמחה, כתוב בספרים. כי חוכמה, מה זה חוכמה אמרנו? זה קודש. ומה זה קודש? מה זה חוכמה קודש? מה זה? עולם האצילות. ומה זה שם? רק טוב. זה החכם האמיתי. חכם ראשי תיבות חצי כוס מלאה. כן? זה חכם. חכם זה בן אדם שמנסה לחשוב בראש של הקדוש ברוך הוא. מי שהוא באמת גדול מאחיו בכוח, בנוי בזה, איך באמת הוא גדול בזה? יש כזה מציאות שבן אדם יהיה יותר טוב מכולם. ככה בן אדם צריך להרגיש. ההרגשה הזו שאני דיברנו על זה, אני חושב פה לפני כמה שבועות, דיברנו על החשיבות שהאדם יכיר את ערך עצמו. יש בזה גם עול, אבל גם עניין. וזה, שמן המשחה שמשכו את אהרון הכהן וכל זה, זה אומנם בחירה של הקדוש ברוך הוא, אבל הסיבה שהקדוש ברוך הוא בחר בו כי הוא גדול. זה בן אדם גדול. בן אדם גדול זה בן אדם שהוא לא, בן אדם שכולו טוב. כמו שאמר, ורעך ושמח בליבו. אהרון הכהן לא מקנא. לכן חז"ל אומרים שיש הבדל בין המשיכה של שאול למשיכה של דוד. שאול אמנם נמשך, אבל נמשך בפח ולא בקרן. השמן שנמשך, שאול זה לא שמן של משה רבנו. השמן שנמשך, דוד המלך, זה שמן של משה רבנו. ואכן נמשכה מלכותו. הכוונה, כן? לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשר ישכון לבטח. ברגע שבן אדם שמח בליבו וכבודו, כבודו זה הנשמה שלו, כולו בשמחה, אז הוא יכול לעלות, הוא יכול לנצח את גוליית, הוא יכול להצליח בחיים. לכן בתהילים זה נקרא שמן ששון.
גם בשיר של בר יוחאי, קוראים לזה שמן ששון. בר יוחאי, נמשכת, אשריך, שמן ששון מחבריך. כל השיר הזה מבוסס על העניין הזה של שמן, כן? נמשכת מאיפה? ממידת הקודש. נמשכת ממידת הקודש. בר יוחאי מגיע לדרגה שהגיע, של הזוהר הקדוש, מה שהגמרא לא נקראת כך, המשנה לא נקראת כך, הזוהר נקרא קדוש. דרך אגב, בזוהר כתוב, בעניין שמן המשחה, כל מה שאני אומר, מצאתי את זה בזוהר, והזוהר אומר, כהנה עילאה, כלומר כהן גדול, כהן עליון, בעל התחזאה בשפירו דאנפין, הוא חייב להיראות תמיד פנים מהירות, זה השמן. בנהירו דאנפין, בהדו יתיר מכולה, הוא צריך להיות שמח, נהיר פנים ושמח יותר מכולם. ולה בעל התחזאה בעציבו ורוגזה, אסור שיראה אצלו עצבות ורוגז, אלא כולה כגבנה דלעילה, הוא חייב להיראות כמו שנראה האמת בשמיים. חז"ל אומרים שממעשה העגל, מה קרה לשם השם? מה קרה? שם ו"ק מכוסה, כביכול נמחק. אז איך מתקנים את הו"ק? מה לעשות? אז אומרים שמחצית השקל זה כנגד הו"ק. אריזל נדבר על זה. מעניין שאריזל, לא אריזל, בן איש חי, הוא כותב בשם המדרשים, שו"ק, כן, קוראים את זה בלשון שמחה. זה לשון שמחה. איך? וואה. זה לא, זה התימני, זה ו"ו תימנית. וואה. כן? זה, כשאדם שמח, אומר וואו, כן? זה ו"ק. מה הכוונה? ו"ק זה איזה עולם? פה. עולם העשייה. אז מה זה הו"ק? מה קרה לו"ק? מה קרה לו? מכוסה, מי כיסה אותו? עמלק. מה הוא עשה? קירר. מה הוא קירר? היש השם עמנו עם עין. טוב לי או לא טוב לי? לא טוב לי. איפה השם? למה הוא לא עוזר לי? זה הו"ק. כי כתוב שי' כו' ראשי תיבות של מה? יש פסוק בתורה. ישמחו השמיים, זה י' ותגן הארץ. בשמיים, מי שם משמח? מי שם צריך שמח? שם יש שמחה. תראה ראין דלה מתפרדין. שם אין פירוד, אין מחלוקת, אין מריבות, עושה שלום במרומיו. אז שם המלאכים שרים, שם כל הזמן שמח. עוז וחדווה במקומו. מה הבעיה? הו"ק. ותגל הארץ. הי"ק בסדר, לא נמחק. הו"ק נמחק. אומר השח על התורה, מה זה שקל, מחצית השקל? הוא אומר שקל באטבש, כן? שין זה יהיה ב', קוף יהיה ד', ולמד זה קשה, זה כף. למד מתחלף עם כף. אז מה יצא אותיות? כף, ב', ד', כבד, בגמטריה כף, ב', ד', 26, שם הוויה. מה זה שקל? באטבש? שם הוויה. שאולי גם רמז כבד, שדיברנו קודם, העניין של כבוד השם. מה זה כבוד השם? איך מכבדים את השם? שמחה. כבוד השם זה טוב לי, השם טוב אליי. זה כבוד. עכשיו מה? שמתלוננים, אז אין כבוד. איך מרגיש אבא שהילדים שלו מתלוננים? שאשתו מתלוננת, תעזוב את הילדים. תתחיל עם האישה. נדיר. נדיר. אישה מתלוננת, זה פשוט, שלמה המלך בספר משלי, כמעט כל פרק, הוא שם את האישה הנרגנית בסוף העולם. זה אומר, כל דבר, כל צרה בעולם,
היא קלה לעומת אישה נרגנית. אין דבר יותר גרוע מתלונן. אבל אנחנו והקדוש ברוך הוא זה איש ואישה. אנחנו האישה. אתה מתלונן, אשתך מתלוננת, מה אתה רוצה? איך אתה מרגיש? אתה מרגיש שאתה לא שווה. מה, אני מביא כמה שאני יכול, יש לי 5,000 שקל, 6,000 שקל, תשמחי, תגידי תודה. כן, ראיתי איזה בעל לפני שבועיים, היה לנו איזה שמחה וזה, הוא לא בא וזה לא בא, ומה קרה? ריבונו של עולם. בסוף אשתו באה, בוכה, טוב, הבנתי שהיה מחלוקת גדולה. מה המחלוקת? אפשר לעזור? טוב, מתברר שהוא קנה לה מתנה. זה הסיבה. אבל המתנה לא הייתה, אני לא אגיד כרגע מה הייתה המתנה, זה היה משהו קוסמטיקה, משהו כזה, ולפי הבנתה זה כאילו, הוא ביזה אותה. לא יודע מה, זה כאילו אולי להוריד שערות, לא יודע מה, לא הבנתי בדיוק. אז מה, אתה מסתכל עליי? אתה חושב שאני לא מספיק יפה בשבילך? היא הייתה מרוקאית? לא, עזוב, בלי לשון הרע. לא מיהודים. זה עמלק. זה העמלק של העולם. זה שמכניס לך טוב לי, לא טוב לי. זה היצר הרע, זה הנחש, זה הכל. מה היה חסר לאדם וחווה? כלום. אבל האדם אומר, רגע, אבל למה אסור לי זה? למה לא טוב? זה לא טוב. אז כתוב שם אצל המן, שהתהפך עליו כל הגלגל, האריזל מביא, איך התהפך עליו? שאמר, וכל זה איננו שווה לי, אז שם ההוויה שם הפוך. זה איננו שווה לי, סופי תיבות, י' כבב כהפוך. איך התהפך לו? לא טוב לו. אם המן לא היה אומר את זה, לא יודע מה היה קורה. רק בשעה שהוא אמר לא טוב לי, אז נפל עליו המזל. כי גם האלוהים שלו התעצבן עליו. גם האלוהים של המן אמר, אתה יודע מה? נתתי לך את מה שאתה רצית, בית, אישה, ילדים, כבוד, טבעת המלך, כל זה. אז עכשיו התהפך עליו המזל שלו גם כן. לכן, רבותיי, כהן גדול, שהוא צריך להיות גדול, והוא צריך לכפר על עם ישראל, והוא צריך להיות בקודש הקודשים, להיכנס ולא למות בקודש הקודשים. אז הוא חייב לראות טוב, כל הזמן. מת אבא שלו, אמא שלו, בן שלו, שני בנים שלו, הוא חייב לשתוק. הוא חייב להיות דומם כמו אבן. אם הוא מרגיש קצת צער, הוא לא יכול להיות כהן גדול. ולא, ראינו את הפסוקים שם, שמן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוקיו. כי שמן משחת השם אלוקיו עליו. אז לכן לא יטמע, לא ילך לאבא שלו, לקבורה שלו, לא ילך אחריו, לא יהיה, ואפילו אם הוא עונן, הוא ממשיך להקריב. איך אפשר להקריב? אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה, אבא שלו מת. משה רבנו, כשראה שבני אהרון לא אכלו את הקורבן, הוא קצף עליהם. כי היה ברור לו שמי שנמשך בשמן המשחה, צריך להיות אצלו עבודה כאילו הכל בסדר. זה קודש. אתה רוצה להיכנס לקודש הקודשים? זה עולם האצילות. ומה אמר משה? יום הראשון של קודש, שנכנסים למקדש. אז מה כתוב? ונקדש בכבודי. נקדש בכבודי. אז מה יהיה? צריך להיות קודש. בית המקדש צריך להיות קודש. איך הוא נקדש? במה נקדש? במיתת נדב ואביהו. זה היה השמן המשחה של בית המקדש. ככה נקדש. חשבתי בי, בכלל, יצא שזה הם. מה הכוונה? הניסיון הזה של קודש הקודשים להקדיש את המקום, זה היה יום הזה. ראש חודש ניסן, שנטל 10 עטרות, קרה בו אסון נורא, והעבודה המשיכה. אהרון לא יצא מן המקדש, לא ישב שבעה, לא עשה כלום, לא שאל שאלות, לא כלום. זה הקדושה של בית המקדש. ועם זה תמשך את המקדש. ככה זה קודש קודשים. מקדישים איך?
שמים בושם בתוך השמן. מור דרור, מרד אחיה, מרדכי, צריך לשים אותו בתוך שמן המשחה. להכניס את הבשמים לתוך השמן. אמרתי שהאריזל מסביר 500, ופעם אחר כך מחציתו, ואחר כך עוד פעם 250. אז אין בכוחנו כרגע להעריך, אבל האריזל אומר, אני רק אומר את זה ככה ממש קיצור, יש סוד שידוע מהאריזל שנקרא נר, שמדליקים נרות. נר זה 250. אז האריזל אומר לכוון שזה שם הוויה, כן? שמשולב איתו שאר השמות. שם הקיה, שם אלוקים, שם זה, יוצא בגמטריה 250. שזה נר. כל השמות משולבים, נר. ונר כידוע זה גם גמטריה של איש ואישה, שתי נרות. שתי נרות ביחד, 500. זה הפרו ורבו, גמטריה פרו ורבו, שזה גם כן האיברים של גבר רמ"ח, האיברים של אישה ארנב, ביחד זה יוצא נר ונר. זאת אומרת ככה, אם אני לוקח את המספר 500, מה זה אומר? שתי נרות, מחוברים, ביחד. זה ראש הבשמים. ראש הבשמים, מהו? 500. מרד אחיה, מור דרור, 500. כי נמון בעשה מחציתו, 50 ו-200, תעשה פעמיים. 250, 250, זה עולם אחד יותר נמוך. יורד עולם, זה כבר הם לא ביחד, אבל יש שתי נרות, זה גם טוב. אחר כך יש קנה בושם, 50 ו-200. זה נר אחד. על כל פנים, זה מה שהאריזל בעצם רומז כאן, שצריך להכניס בתוך השמן, שגם האלוקים, הוא אומר זה הכל גמטריות של אלוקים גם כן, שבעצם, מה מטרת הריח? מיד אחרי זה יש פרשת הקטורת, לא הספקנו את זה, מה זה המטרה של הריח? מה עושה ריח? מטרת ריח להסיר את הריח הרע, לסלק את הריח הרע ולתת ריח טוב. אחרי שהיו מדליקים, עושים את הקטורת, היו מדליקים את המנורה בבית המקדש, ככה ההלכה. מקטירים את הקטורת, בנתיבות הנאות יקטירנה, הכוונה, קודם כל מקטירים את הקטורת, אחר כך מדליקים נרות, שהכוונה היא שמן וקטורת ישמח לב, קודם כל להרחיק את הרע, ואחר כך להדליק את השמן. כלומר, בן אדם צריך להסיר ממנו את הדברים הרעים, את המחשבות הרעות. להסיר את כל הדברים הרעים זה קטורת, זה הבשמים, זה בחינת מרדכי, ואחר כך יכול לקבל שמן, משחת קודש, שמשחת, זה עניין של שמחת השמחה. לכן שמח ליבי והעגל כבודי. והעניין הזה של מחצית השקל, התחלתי להסביר ועברנו את זה. השקל אמרנו מה זה? י' כו' כ', באדבש. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני אצלי, יש לי מטבע של אש. חצי מטבע נמצא אצלי. כיסא הכבוד, יש לי פה, הנה. מה זאת אומרת? אני אצלי, השמחה, הי' כ', זה החצי הראשון של השקל. החצי של השקל אצלי, שמח, אש. הבעיה היא השקל שלך. אז תיתנו לי את החצי שלכם, שזה הו"ק. מתי מכריזים על השקלים? בראש חודש אדר, שבו מרבים בשמחה. למה? כי כשהם מרבים בשמחה, זה הזמן לתקן את החצי השני של השקל, שזה בעצם התיקון לו"ק. תיקון לו"ק, לתקן את החטא הזה של העמלק, לתקן את זה, זה על ידי שאנחנו נותנים את המטבע שלנו. משה רבנו לא הבין, בסדר, חצי שקל זה 10 גרה, בסדר, אני מבין, אבל איך זה צריך להיראות? איך צריכה לראות הנתינה הזו? מה מטרת הנתינה? הוציא הקדוש ברוך הוא את המטבע שלו, וראה לו מטבע של אש, תיתן לי מטבע של אש. אני לא מבקש הרבה, אני רק מבקש שמה שתיתן, מה שיש לך, תיתן אותו בלב שלם. לכן כתוב שם על הפסוק בתחילת הפרשה, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו ישקוף נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, זה ייתנו כל העובר על הפקודים, כך הוא מראה להם, מחצית השקל 20 תרומה להשם.
מה זה תרומה להשם? השם צריך את זה? מה העניין? אלא הרמז הוא ככה. קודם כל, כי תישא את ראש בני ישראל ופקודיהם. מתי נתנו את המחצה? כשמנו את עם ישראל. למה זה נקרא כי תישא את ראש? תמנה, מה זה תישא את ראש? אלא כשמונים בן אדם, זה נקרא עניין של חשיבות. לכן זה נקרא לשאת את הראש. כלומר, להרים לו את הראש. כמו שאמרנו, כשמושכים את השם, מושכים את זה על הראש. לתת לבן אדם חשיבות. אז אתה לא יכול לדרוש מבן אדם, לתת לקדוש ברוך הוא ו"ק, לפני שאתה תיקנת לו את המידות, את ההסתכלות על החיים. אתה לא יכול לבקש מבן אדם שייתן מחצית השקל, תקן את הו"ק, אם לא תיקנת לו את הראש. איך תתקן את הראש? תסדר לו את המחשבה, תגיד לו שהוא חשוב, תגיד לו שהוא בן אדם, לא סתם מזבל. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, אז יש כפרה. ומה? תרומה להשם. תרומה כתוב בספרים זה תרמ"ם, תרום, תעלה, ו"ק, תרומה זה ו"ק, תרום ו"ק. כדי להרים את הו"ק, זה מה שאנחנו צריכים, את הבחינה הזו, להודות להשם, להלל את השם, וזה כל המגילה, כי כל המגילה היא מה היא מראה? שהיה רע, לא היה טוב, היה אסון, היה, אבל בסוף התברר שהכל היה לטובה, זה בסופו של דבר הכל לטובה, ולכן ראוי לנו, גם עכשיו, אמנם אין לנו את הפורים, עדיין אנחנו עבדים, אז מה יש לנו לשמוח בפורים? נחרב הבית, אז מה יש שמחה? אלא מה? הסיפור הזה של פורים הוא גלות, הוא לא בגאולה, לא היה שם שום גאולה. סך הכל היו צריכים למות, ולא מתו. אז מה הביג דיל? זה לא שהיה פעם איזה בניין בית מקדש, או איזה שמחים על איזה מצווה, כלום. ממוות, מעבדות, ממוות לחיים, בסדר. אבל לא קיבלו שום דבר. אבל את זה אתה מקבל כל יום. יש פורים כל יום, כל רגע שעובר עלינו, אנחנו עוברים ממוות לחיים. למה מה? החיים זה מובן מאליו? כמה אויבים, כמה מיליארדים רוצים להרוג אותנו? לא אמן אחד. מיליונים של אמנים יש כרגע, ברגע הזה יושבים, מתכננים מה שהוא תכנן. אז זה לא סיבה להודות על ממוות לחיים בכל רגע, בכל יום. אז ככה יכולים לתקן את הו"ק, ובמהרה בימינו, כשהושלם שלמו של השם יתברך, נזכה לגאולה האמיתית במהרה בימינו. חזק וברוך.